ההתעניינות המוזיקלית, בכל הכניסה לעולם המוזיקלי. גדלתי בבית מוזיקלי כזה, אמא שלי הייתה שרה, רוב הייתה זמרת בין אוריה. ועם הזמן, אני חושב שזה חדר אליי באיזשהו שלב, כאילו היינו שרים ביחד, והיא לימדה אותי, נתנה לי כל מיני טיפים בשירה ועניינים וזה. בואי תראי מה שקרה לי בגללך, עטוף בקלישאות של אהבה. הנה את מחייכת בחיוך מושך, מטעטעת בקיר בה. אני רוקט אומר ומשתכר, אני כל כך אוהב להתאהב. אני רוקד איתך במעגל חיים, אז תני לי סיכוי להתקרב. ואחרי שסיימתי את השירות הצבאי, לקחתי את זה קצת יותר לידיים. ופתאום גיליתי באיזושהי יכולת גם לכתוב וגם להלחין. תמיד הייתי כותב פואמות כאלה, רשמים רגשיים כאלה, שבעצם, כאילו, בעצם זו הייתה איזושהי דרך לבטא את עצמי. אבל לא ממש ידעתי שזה יתחבר למקום הזה של שירים בסופו של דבר. את לי החסד, ואת לי בית, ואת שוכנת בליבי. את לי השקט, איתך זה שניים, ואת יושבת בקרבי. מכל הלבטים, בכל השינויים, אני נשאר איתך. בכל הניגונים, בכל הכיוונים, אני נשאר שלך. ואז גם פיתחתי את יכולות השירה, ופיתחתי, עשיתי מין תקופת לימודים כזאת עם עצמי, כזה אימונים ועניינים, וזה גם חזרתי לנגן בצורה קצת יותר רצינית. ואז אני וכמה חבר'ה באיזשהו שלב, כשהייתי באילת, וחלקתי דירה עם כמה חבר'ה מהבית, חזרנו ואז הקמנו להקה, קראו לה להקה שימונה. כל אשר אני אומר עכשיו, זה עוד ירגיש בכל מצב, כמו שאלה שקטה. עוד השיר המתנגן באור, בצליל מיתר שירת מינור, זה בא מן השתיקה. זהו, באיזשהו שלב, כאילו, הלהקה התפרקה. התפרקה, כל אחד הלך לדרכו, זה הקים משפחה, זה הלך ללמד, זה כל מיני זה, ואני כאילו, במקביל לעשייה עם הלהקה, גם הקלטתי אלבום. הקלטתי אלבום של חומרים שהם קצת יותר אישיים, שלחנו כמה שירים וזה, אבל בסופו של דבר זה לא צלח. שלחתי אותו לכל חברות התקליטים וכל זה, ניסיתי לעניין כמעט כל בן אדם שהיה יכול לפתוח איזושהי דלת בתעשיית המוזיקה. והם כולם דחו אותי, ולא בדיוק האמינו, לא הבינו בדיוק מה אני, ואיך אני, ולאן אני שייך. ואז באיזשהו שלב אמרתי, טוב, כנראה שזה לא מספיק טוב. אני לא רגיל, אני מהבית, אני לא מאשים את העולם בכישלונותיי. זאת אומרת, כנראה שצריך להתכנס ולהביא משהו שהוא יותר טוב. ובמקום הזה היה שיר אחד שבעצם לא ויתרנו עליו. בא מן השתיקה, שבעצם זה היה השיר שיצא החוצה. בסיבוב הראשון שלו הוא לא הצליח. וחולם על עץ הזית בגינה, ובצילו יושב הדשא, ורואה שם פרח ואולי זוהת, מחוסה באור יופיו בעצם. כל אשר אני אומר עכשיו, זה עוד ירגיש בכל מצב, כמו שאלה שקטה. עוד השיר המתנגן באור, בצליל מיתר שירת מינור, זה בא מן השתיקה. ברדיו לא שודר ולא קרה איתו כלום, מה שצילמנו קליפ. ואז פתאום גם פנו אליי מריקודי עם, בחור בשם אבי לוי שרצה לחבר ריקוד,
פתאום זה הגיע גם לסלולר, וכן, חברות הסלולר, הוא הגיע למקומות הראשונים, והיו הרבה הורדות ועניינים. ואז לאט לאט זה גאה וגדל וגדל, ואז נכנסנו להקליט אלבום, וזהו. כל אשר אני אומר עכשיו, זה עוד ירגיש בכל מצב, כמו שלה שקטה. עוד השיר המתנגן באור, בצליל מיתר שירת מינור, זה בא מן השתיקה. בא מן השתיקה היה... היה מבחינתי הניסיון האחרון. אמרתי כאילו, גם אפילו הוצאתי ויזה לארצות הברית, ואמרתי כאילו שאם אני, אם זה לא מצליח, אני נוסע לחפש את עצמי, לעשות מין, מין טור כזה עם עצמי פנימה, וגם החוצה, ואולי לגלות בעצמי משהו כזה או אחר, אולי להיפתח למנטליות אחרת, ולראות איך אני אשתלב בה, ודווקא אז, שזה כאילו הייתי ממש על סף סוג של תהום אומנותי, אז דווקא אז זה קרה. מקבל חיות ויש לו ערך. כל אשר אני אומר עכשיו, זה עוד ירגיש בכל מצב, כמו שלה שקטה. עוד השיר המתנגן באור, בצליל מיתר שירת מינור, זה בא מן השתיקה. כל אשר אני אומר עכשיו, זה עוד ירגיש בכל מצב, כמו שלה שקטה. עוד השיר המתנגן באור, בצליל מיתר שירת מינור, זה בא מן השתיקה.